כשעברנו ליישוב, אז היו לנו מלווים מכפר ישוע. מלווים שהם היו חקלאים ותיקים. קראנו לו פוליטרוקים. איקי. והייתה לנו גם איזה מדריכת בישול, הייתה באה לבשל, איך לבשל. ואני זוכר את אחד הפעמים... שלחו לכם מישהי שתלמד לכם לבשל? באחד הפעמים כשהתלבטנו באיזה ענפים לגדל במשק, אז היה לנו, נדמה לי המיצור היה פה, עם הזקן. הוא אומר, חבר'ה, תקשיבו טוב, לא משנה מה שתטעו, תמלאו את האדמה, העיקר שיהיה נטוע. אבל דבר אחד, כשתבואו לכתוב, או שהזן הזה כבר לא קיים, או שזה לא מתאים, או שזה משהו כבר, השוק נפל, לא חשוב, עוד פעם תקרו, עוד פעם תטעו, זה לא משנה, זה לכל החיים. העיקר שתמשיכו לנטוע. אתה קודם שאלת למה עזבתי. אז אחד הוויכוחים הסוערים, 69, סוף 69, כשהייתה החלטה לקבל או לא לקבל את זוג שהיה כאן, והיא הייתה בהיריון, זה יהודה לדבורה, ובני עמד על הרגליים האחוריות, שבטענה שלו שלא התקבלה על דעתי ועל דעת עוד כמה, שהוא ניסה לשכנע אותי למה שהילד הראשון לא יהיה של ארז, כי הוא היה ראשון, וזה יהיה של דבורלה, ואז אני לא... רגע, אתה תשתוק. ואני עמדתי על הרגליים האחוריות, והיה ויכוח סוער, וחברה וזה, ובית... הארגומנט הזה? בסופו של דבר, זו הייתה הסיבה שאני עזבתי. זה היה עיקרון בשבילי, זה לא היה... הוא עשה מכבש. בני דאמן עשו מכבש וזה לא נקבל. הם לא התקבלו באמת בסוף. אני אספר לך אפיזודה. מה אתם צריכים לברך על זה עד היום? יעל דבור, אני אספר לך אפיזודה. זה אתה לא התקבל, לשמוע, לשמוע היה עצלן. אני אספר לך... שמעתם את התשובה? כן, זה אני מסכים עם זה. שמעתם את התשובה? זה בדיוק זה. הוא בטח מיליונר בלוס אנג'לס. אבל אני אספר לך אפיזודה. הנה, בוא נגיד לך משהו. שאלת אותי על מה היו אספות סוערות. בין השאר, הוותיקים הראשונים היינו חברים בלי שהצביעו עלינו. היינו חברים. ובאו אחר כך חברות. והייתה הצבעה נפרדת על החברות, וזה היה נושא ענק, מקבלים אותם, לא מקבלים אותם, צריכים להצביע עליהם, לא צריכים להצביע עליהם. את אשתי למשל, את רותי בהצבעה הראשונה לא קיבלו. אמרתי, אוקיי, אם היא לא טובה, אז גם אני לא טוב, גם אני הולך. ואז עשו הצבעה חוזרת, וכן קיבלו אותה. תספר איך קניתם אותה. תספרו קצת פלפל, מלח, משהו. אני רציתי לספר לכם חוויה מדני קריצ'מן. ספרו, רמי, לך? אנקדוטה. שתי אנקדוטות. אחת זה אנקדוטה משותפת ליעל ולי, ואחת זה לילה אחד אני מתעוררת די באימה, ואני... משהו צבט אותי, לא יודעת מה, ואני מסתכלת... די באימה. אימה. מוכת אימה. חשבנו בהמה. לא, מוכת אימה. מפוחדת. ואני מדליקים את האור, והלא יאומן, חולדה מתרוצצת, וחולדה נשכה אותי באוזן. ואני בבוקר כבר די מסתובבת, מצלצלים לפיקוד צפון, לרופא לפיקוד צפון, מצלצלים לטבריה, מצלצלים לכל העולם, מצלצלים רכב, כמובן אין חוץ מהטנדר של לוסטיק, וצריך להגיע לבית החולים. עכשיו, אמי אחות, ואני עוד מצלצלת אליה, לא יודעת מאיפה צלצלתי, אבל צלצלתי, אמרתי לה להכין שרשרת, היא אמרה לי מה קרה, אמרתי אולי עד הבית אני אתחיל לנבוח, שיהיה מוכן שרשרת, ועמדנו ונסענו בטרמפים. את מי אני פוגשת למטה, ויורדים כמובן דרך אלחמה, את מי אני פוגשת? דני קריצ'מן. למה את נוסעת? אמרתי, נשכה אותי חולדה באוזן. מה הוא החליט? שאני בהיריון ואני נוסעת לעשות הפלה. ואכן כן, נשכה אותי והשפזו אותי, וזה סיפור אחד. והסיפור הנוסף זה שלא יודעת, אני לא הייתי שבועית מעולם, והיו לי חלומות, וגם לדבור היו חלומות, אז המצאנו שיש, אני בעברי היו לי הרבה דלקות אוזניים,
אז סיפרנו, לא יודעת לי מי היינו צריכים לספר את הסיפור הזה. סידור עבודה. לסידור עבודה. סידור עבודה. נכון, שאנחנו רוצות, שאני בבעיות אוזניים רציניות ואני צריכה להיבדק, ודבורה בתור אחות היא... שלא הייתה אז אחות בעצם. היית כן אחות, נכון? אז היא צריכה להתלוות אליי, ולאן נסענו? מכון הרזיה בחיפה. עכשיו, מכון הרזיה מילא, זה היה עבודה בעיניים סופר דופר, איזה משהו מרטיט לך את השוקיים, ואני עם שקית אגוזים. הייתי מה זה רזיה. גם היום אני רוצה לספר גם איזה סיפור, שאני לא יודע אם עד היום... את גם את? כן. אם עד היום, אפילו הוותיקים של גבעת יואב יודעים. אנחנו פעם אימצנו אסיר. בטח. בואו נשמע. מספרים לי שיש בכלא, לא יודע איפה במרכז הארץ, בחור שהוא מטבעו בחור מצוין מחולון ואינטליגנטי מאוד, אבל מה? הבחור אין לו אופק והוא בקלות נסחף למעשים לא טובים ולכן הוא יושב בכלא ומבקשים ממני לעזור לשקם אותו, כי בעצם חבל להחזיק אותו בכלא. על המעשים שהוא עשה הוא צריך לשבת בכלא, אבל יודעים מה בדיוק הסיפור של האיש, וחבל להושיב אותו בכלא כי אז הוא באמת יהפך להיות פושע מועד. אז רוצים לשקם אותו, מביאים אותו לפה. הם פנו לתנועת המושבים, זה הגיע דרך דני קריצ'מן, אני אומר, קורא לי, הוא אומר לי, אבל תעשה לי טובה, אל תספר לאף אחד, כי תן לבן אדם צ'אנס להשתקם. החזקנו אותו פה כמה. חצי שנה בדיוק, אני אגיד לך מה, השופט רצה להרחיק אותו. תשמע סיפור, השופט רצה להרחיק אותו, קלטנו אותו כאן חצי שנה, אבל סיפרתי לכם, היה כאן המון תחמושת. והוא ראה, אנחנו מהצבא ידענו איך מתעסקים עם זה. זרקנו רימונים הכל, אמר, גם אני רוצה. עמד ככה, רצה לזרוק מאחורי הגב, הייתה כאן תלולית, חטף את הרסיסים בתחת. אותו בחור. רגע. אז זה מה שהפריע לו לשבת, בגלל זה שלחו אותו לשבת. מיני, על אותו דוד שמואל, באמת, קודם כל באמת היה בחור מקסים. בלי שמות. סמון קראו לו. ומעבר לזה, הוא עשה לי כל את היום. היה בחור עליז ומלא שמחת חיים. קיצור, הבחור הזה נשלח, חבר'ה. לא קראו לו דוד שמואל. האסיר לא קראו לו דוד שמואל, דוד שמואל זה היה מישהו אחר. היה אחד אסיר, גם אחד שהיה איתי. והיה זוג, זה אחים, שהוא היה מחד פושע, שאחרי חצי שנה שהוא עזב אותנו נאשם ברצח ושוד מזוין. אני מדבר על דוד שמואל, חשבתי על זה. כאילו דוד שמואל זה קיבל את הרימון בתחת, דרך אגב. זה אותו אחד אנחנו מדברים. הוא היה איתי בחדר. קיצור, אני חייב לגלות כאן סוד שאני לא יודע המשפחה שלי יודעת. פעם ראשונה שניסיתי בכלל לעשן, וגם חשיש, זה היה כשהבחור הזה הגיע לחדר שלי. אוקיי? עכשיו, הגיע הבחור הזה, הוא היה יוצא אחת לשבועיים לחופשה. ויצא לאיזה חופשה, פעם ראשונה יצא לחופשה, הוא חזר אליי וזה, ראיתי אותו מגלגל איזה נייר כסף וזה, אני לא מעשן, לא, הוא אומר לי, מנחם, אני ממש לא הייתי מקושר לדברים האלה. קיצור, אמר לי, תיקח שלוק, אבל ישר... שומר צעיר או לא שומר צעיר? כן, ישר להראות. אמרתי, שוב להראות, אבל מעשן סיגריה, מה להראות? שאפתי פעם אחת וכמעט נחנקתי, ובזה נגמרה, הסיפור שלי נגמר טוטלי לכל החיים עם סיגריות גם. אבל מעבר זה עוד יותר מצחיק. היה לי פטיפון שגם בחסכונות של ה-60 שקל הצלחתי לקנות במושבות. היו לי כמה תקליטים. קיצור, הוא בא אליי ואומר, תגיד לי, זה כל האוסף תקליטים שיש לך? אמרתי, מה לעשות, זה התקציב. הוא אומר לי, יש לי בבית תקליטייה, מה שיוצא מהכלל. אמרתי לו, תביא, אם אתה גר איתי, תביא, נשמע מוזיקה. נסע לשבת, הוא חוזר ביום ראשון, מה נגיד לכם, עם אב של תקליטים, אבל איזה איכות, אלה פיג'רל ונינה סימון וכל החבר'ה הטובים של אותה תקופה, אחים אברלי, ואני, וואלה, יותר מאוחר נפל לי הסימון, איזה בעיות, איזה, הוא הלך הביתה, נכנס חנות תקליטים, הביא לי לחדר ושלום ישראל. הוא בחר בדיוק תקליטים שאתה טועה. מה קרה? זה לא האסיר הזה שעליו אני מדבר. אני אומר לך, האסיר הזה שעליו אני מדבר. אבל דוד שמואל. אז אני אומר לכם, זה לא
דוד שמואל. לא, דוד שמואל יותר מעניין, גם בישל ג'ינג'י, חוץ מזה זה היחידי שהיה מתקדם לשמירות. למה היינו שומרים בזוגות. שמילו, אין לך מה לספר אותה? הוותיקים ממני, יש להם את הסיפורים האותנטיים ואת הכבוד. שמילו רק נשאר פעם אחת עם הזיהוי היחיד לסנחנים, זה הנהלי סנחנים. פעם צנחן, תמיד צנחן אומרים. או כן מבלבלת או משהו, והיה צמוד למות שמניע את ה... פרטיקו. לא, הוא היה רחוק מפרטיקו, פרטיקו היה זוכר באסון. אבל יש מות אורך לאורך כל המזבלת שמניע את הגלגל שיניים. ואיפשהו הבגדים נתפסו לו, והכל התקלף לו ממנו. אני לא ראיתי את זה, אבל זה מה שהסיפורים שסיפרו לי למשל. והוא נשאר בלי בגדים. אני יודע שהייתה נציגה אחת שראתה אותו. לא נכון, נשאר עם תחתונים וחגורה. יפה מאוד. והייתה נציגה שראתה אותו, אני לא יודע מי זו הנציגה. שמיל, רגע. אתה אומנם אורח, אבל שמילו... אבל אני אספר איך אני הגעתי לגבעת יואב. אתם את איתן שפע מכירים? אנחנו היינו יחד בבאר שבע. שלמה שלמה מילר. מילר לשעבר. עבדנו במכון לחקר הנגב. ההורים של ארז גרו בבאר שבע. באחד מימי השישי, שבת, הזמין אותנו לאכול איתו ארוחת ערב, יום שישי בערב, היינו בבקי, והוא מראה לנו תמונות איפה שהוא נמצא, גבעת יואב, סוסים, בקר, פה ושם, ובהזדמנות זאת הוא גם הזמין אותנו לחתונה שלו. אנחנו הגענו לחתונה, ונשארנו בגבעת יואב, זאת אומרת... אני כבר לא, הוא עוד כן. בקיצור, זהו, היה מאוד קר, לא היה עם מה להתכסות, התכסנו עם מזרונים בחטא שם, היה אחרי החתונה. ואז כתבתי גלויה לאמא שלי שאני מצאתי מקום שאני רוצה להמשיך לחיות שם, ונשאר בגבעת יואב. רגע. לא, משהו אחר לגבי שמילו. אני ריכזתי אז את הבקר. היה לי סוס שקיבלתי אותו מעדה. נגב. סוס שחור ענק, יפה כזה. הייתי יוצא איתו למרעה. ושמילו ריכז את הצאן. והוא היה יוצא למרעה ברגל. בא אליי יום אחד אומר לי, גם אני רוצה לרכב. אבל לא היה לי סוס לתת, והייתה לנו פרידה סורית שתפסנו כאן במקום. לא, את רפי. זלדה. אני הבאתי. שמתי לו כף. אני דוהר על הסוס, מגיע לנקודה שאני רוצה להגיע אליה, הסוס נעצר במקום, שמילו מאחוריי, עם הפרידה, היא רצה, היא לא דוהרת, היא רצה כמו משוגעת, נעצרת, על המקום בברקס, ושמילו כל פעם יורד דרך האוזניים שלה. אוי, איך הסיפור של שמילו נחת בסברס. סמדר, יש לך... אני רוצה לספר על סמדר, ברשותכם. חוץ מהענייני עבודה והאספות וכדומה, היה לנו גם ערבים. וזה הרבה שירה וריקודים. סמדר עם האקורדיון. תשמע, לא חשוב רמת העייפות שלנו, ולא חשוב בכלל כמה שעות דפקנו באותו יום. בערב כמו שעון היינו מקבצים, שירי ארץ ישראל. סמדר עם האקורדיון, ויש לציין שעשתה את זה בשנים הראשונות כמעט מדי ערב, במיוחד בליל שבת. אין מה לומר. אבל אני אשמח מאוד לשמוע את סמדר, איך היא הרגישה ומה היא עשתה. אני מוכרח לתמוך בסיפור שלך. אמא שלי אישה מבוגרת, היא כבר, אני בן 60 עוד מעט. עד היום היא אומרת לי, אתה זוכר את ויצמן וסמדר? רמי, לך אין שום דבר מה לספר? פחות ספר על השמן הרבי. ספר על השמן הרבי. הוא היה סקיר, רמי היה סקיר בהתחלה. הוא הגיע, ג'ברה הביא אותו בתור מסגר. מי הביא אותו? ג'ברה, לא? גזבר של הרבי. הוא עבד פה בתור מסגר. אמנון הביא אותי, לא ג'ברה. עבדת בתור מסגר. אמנון הכניס לי בעיטות, בצליח יכול לבד שהרבה אתה בא לגבעת יואב, לא, מה פתאום, פח, בעיטות. בסוף באתי בתור מסגר, אז מה, עכשיו אתה בא ומרוויח כסף על חשבוננו. הוא נתן לי להרוויח חצי שנה, זהו, אחרי זה נכנסתי למועמדות.
אבל על רפי, הסוס, יצאתי פעם למראה עם רפי, עם הכבשים, היינו רואים שם ליד אלעל. אמרתי, וואלה, מסכן, סוס זקן, נוריד לו את האוכף וזה. רק הורדתי לו את האוכף, הוא ברח. בוא'נה, אתה יודע, כולם אומרים רפי, אף אחד לא יודע מה זה רפי. אני יודע מה זה רפי. היה לנו דני זקס. לקח יומיים חופש, נסע לטייל בחרמון, הרכזתי את הבקר, כמו שסיפרתי לך, חוזר מהטיול, נרגש כולו. הוא אומר לי, בצומת רפית, חיכיתי לטרנד, ראיתי שם חייל רוכב על סוס לבן. בוא נלך נגיד שזה סוס שלנו וניקח אותו. אני בא למגד שם, אני אומר לו, ברח לנו הסוס. זה סוס שלי, זו סוסה שלי. הוא אמר לי, סוסה, זו סוסה שלי. הוא מסתכל עליי, מאיפה באת בכלל? הוא אומר לו, אני בקר, גבעת יואב, זה, הסוסה ברחה לנו. מסתבר שהרחב על הסוסה הזאת, במרכאות, בדואי אחד. גשש, בדואי. המגד קורא לו, אומר, למה גנבת להם את הסוסה? תחזיר להם את הסוסה. מסתכל עליי הבדואי הזה, אומר לי, מה ברח לך, סוסה? הוא אומר לו, כן, ברחה לי הסוסה. הוא אומר, אז לך מכאן, זה סוס. לא התבלבלתי, הוצאתי ממנו את הסוסה, זה היה סוס. לבדואי קראו רפי, לכן קראו לסוס רפי. טוב, אנחנו שואפים, לא שואפים לסיום. אנחנו מתקרבים לסיום. ביני. רגע, דקה. סמדר לא רוצה לדבר. לא, אתם לא... היא רוצה לנגן, יש לה את האקורדיון פה אוטו. באמת? לא, מה? איפה המפתח? נביא את המפתח. אמרתי, אם בא, אני רוצה לנגן. אני רוצה להגיד לכם משהו. סמדר, ספרי איך הגעת. אתל אמרה לי שצריך להביא משהו מהמושבות. אני מוציאה משהו. לא, תביא שם מימון. אני מוציאה משהו. אין אחד מהמושבות שלא יודע מה זה. כתוב פה. חידון. מי חושב שהוא יודע מה? איפה זה תלם? זה נכון, אבל אם לא היית בלי המנורה, מה זה? זה התנור חימום. זה היה כדור אתה יודע, אני שואלת את האנשים שלא יודעים. יש מישהו שהיה במושבות שלא יודע מה זה? נכון! ליאור שם יעשה לכם. מה זה רגע? קסיוס, כתוב פה דפנה, זה איך שדפנה נולדה. לא נכון, כתוב כאן דפנה, זה קסיוס עשה, אני אראה לכם איפה כתוב דפנה, זה כשדפנה נולדה. היו שניים. רמי, תגיד לה שזה אתה. יודעת, אבל זה קסיוס עשה. אתם יודעים שלי יש בבית עוד קלשון סורי כזה עם ה... כשאנחנו עברנו ליישוב, כשהיישוב לא היה גמור. היו חילוקי דעות, היה איזה פקק במהלך הבנייה, לא הכניסו חשמל, לא גמרו את כל התשתיות, ועברנו לפה באמצע החורף, כשלא היה חשמל, והכבישים לא היו גמורים, הבאנו לפה גנרטור. שני גנרטורים. כן, בסביבה הזאת היה גנרטור. ונתנו הנחיות, לא להדליק, לא תנורים, לא לבשל, לא להדליק, רק גז, את המקרר, מכונת כניסה בלילה, וזה היה סיפור. איך אתם הגעתם? מה זה? איך אתם הגעתם? אני הגעתי לפה, לגבעת יואב, בשנת 69. אמרתי בהתחלה שלמעשה כבר כל היישוב היה קיים בפיק מבחינת הענפים. אני השתחררתי, הייתי אמור לשחרר באוגוסט, היינו בחופשת שחרור, אני, קסיוס ודודי חמי, היינו באילת. וג'ינג'י. עבדנו בתמנה בהבטחה, ובנוסף לזה עבדנו במלון מלכת שבא בכל מיני עבודות שחורות. והיינו אמורים לצאת לצפון, כי לא בכל מקום היה משרד הפנים, רצינו לנסוע לארצות הברית. דודי יצא לפנינו והחליט שהוא יביא לנו את התפסים שלא נצא לצפון. נשארנו באילת, דודי לא מגיע, אין טלפונים, אנחנו לא יודעים בדיוק מה קרה איתו. החלטנו שבאחד הפעמים שאנחנו נוסעים צפונה לעבור דרכו בחולון. עברנו אצל ההורים שלו, אמא שלו אומרת, כן, הוא נמצא באיזשהו מקום ברמת הגולן, יחד עם סמדי. אנחנו לא זכרנו מזאת סמדי, לא ידענו. טוב, סמדי. נתן לנו מספר טלפון, התקשרנו, נדמה לי שענה לי בני זוהר.
כן, דודי חמי פה בגבעת יואב, הוא עובד בפלחה, על הטרקטורים. תבוא אלינו, תבוא. לא, בני שאלתי בהתחלה מאיפה אתה? אמרתי, הייתי בחן. בחן? אתה יכול לבוא לפה. טוב, הגעתי באיזה יום שישי. מה זה הגעתי? איך מגיעים לכאן? הגעתי, איך זה היה? תאמין לי, הייתי בצומת בצמח, וקבענו פגישה, הם אמרו לי שבשעה זו וזו יבוא לאסוף אותך, ומי בא לאסוף אותי? ג'ברה. ג'ברה בא עם איזה טרנטה, אני חושב סוסיטה. סוסיטה. איפה שאבוקדו, תדחוף אותי. תדחוף, שמים מבנים. הגענו ליישוב, הגעתי ליישוב, ופתאום אני זהה דמויות שאני מכיר אותם מהצבא. אני בכלל לא ידעתי שהם פה. את ארז, את בני, את אמנון, את בודה, את שושני. וזהו, היה שבת ממש נפלאה. אז מישהו אומר לי, תראה מה בנצי, תישאר פה, נכנס לך לסידור עבודה, יש מספיק מה לעשות. טוב, אמרתי, נשאר עוד שבוע. גם דודי היה. דודי היה עם סמדי. דודי היה עם סמדי, נכון? אז הוא הצטרף לסמדי וקסיוס גם כן הצטרף אחרי כמה ימים. לא, קסיוס היה במילואים. מה זה? קסיוס גם כן הצטרף, ואחרי זה אמרו לי, יש מועמדות. יש ועדת קבלה, אמרו לי, יש ועדת קבלה. חודש מועמדות, יש ועדת קבלה. היה יותר בחודש. יעני, בני נכנס למשרד. 3 חודשים. עשי לי טוב, אני חתום על כולם. יש את הפרוטוקולים של זיגרי ציון. יש את הפרוטוקולים של זיגרי ציון. אתה זוכר שקראו להם עבדים? הוא בבודה. נכון אריה? בקיצר, נכנסתי למשרד אל בני. בני היה מרכז משק, הגדרת תפקיד מרכז משק. והוא אומר לי, תגיד לי, אתה רוצה להישאר פה? אני אומר, תשמע, כן, אני רוצה להישאר. הוא אומר לי, אז התקבלת. היית בחר. מנחם. בנצי הזכיר כאן את ג'ברה. רגע, שנייה, בסדר, אחרי מנחם, אתה אחרון, ואחרי זה אנחנו ככה... אני רוצה להוסיף עוד שנייה אחת. אנחנו גרנו אני גרתי בחד. החד זה היה... היו איזה 3 בניינים שמסביב תחם אותם איזה קיר, היה בצורת חטא. גרנו בחדר איתנו... יורם גרזון. לא, בחדר איתנו גר סמדר, דודי, קסיוס, אחרי זה ליאורקה הצטרפה. היו המון מצטרפים. זה היה אחרי שגם לגור עם בתיה ועם... היה משהו יוצא מהכלל, אווירה נהדרת. ובבוקר הייתה, כמו שאתה מירה אותך, תשאלת אותך, בנצי, איפה ישן פוגל? מנחם, כן, מנחם. אני רוצה יש עוד נקודה שאני חושב שאני זוכר אותה, מה זה, ולא מתייחסים אליה. קודם כל, הנושא של המעבר לכאן. התקבלה החלטה, ארז דיבר על זה שהיינו כבר באמת באיזה מין חבית חומר נפץ מבחינת העצבים במושבוץ. וזה הוביל אותנו לקבל החלטה מטופשת, בדיעבד שאני חושב על זה, לעבור בינואר 72, 71, אנחנו ב-31. זה כשיימנו, שאנחנו עובדים את המקום אם אנחנו לא עוברים ליישוב החדש, לא משנה. חורף מטורף היה, באמת. והבתים האלה היו סגורים כל הזמן. תחשבו על זה, אתם מכירים את הבתים, אתם חיים בהם. קוביית בטון שספגה כל החורף את כל הרטיבות והכניסו אותה פנימה. והיינו כבר ילדים קטנים, רז היה בן שנה. כולם נפגשנו בטוח. עברנו לבתים האלה, ואני אומר לכם, רז היה ישן בין דורית לביני, שהוא לא יקום כחול בבוקר. בכל הרצינות אני אומר. זה היה, אני לא יודע איך, זה לא נגמר באסון. מעבר לזה, עלו 2 גנרטורים, התחילו לדבר על זה, ואני חושב שזה חלק חשוב במעבר. זה חלק, מה זה, בלעדי זה, אני חושב שהיינו חוזרים בחזרה למושבוץ. 2 הגנרטורים עבדו ופעלו בזכותו של אדם אחד, וזה פנחס ברי. ואיך אמר
איך אמר הזם, אני מודה ואני מודה ואני מודה. ואני אומר לכם שכולם צריכים להודות לפנחס על התקופה הזאת. עכשיו, זה לא רק שהגנרטור, אתה חושב שהפעלת גנרטור פה והוא עבד. עכשיו, מי ממלא דלק? איזה תורן ואיזה בטיח. גנרטור, אנחנו חשבנו שהוא עובד 24 שעות מעצמו. ואז בדיוק ב-12 בלילה או ב-1 בלילה מפסיק גנרטור לעבוד, ויש רס כזה קטן במיטה, עוד איזה מירב קטנה וכל זה, ותאר לך איך ההורים מגיבים בבתים כאלה, מתחילים לעשות מבצע הפעלת גנרטור, עם שכמיות ובתוך בוץ. אתם יודעים מה זה בוץ היה כאן? אתם יודעים מה זה בוץ היה כאן? אתם היום נוסעים על כבישים, לא יודע מה חיפשנו בשטחים בימים האלה של הגשם, לא ברור לי. כל הכבישים היו מלאים בוץ. זה לא רק מהשטחים, לא היו תשעים, הכל היה זורם, היה זורם לכביש. אבל הבוץ זה היה מכה, ההורים שלי הגיעו ופשוט לא רצו לבוא יותר. הפועלנים האלה. אבל באמת, אני חושב שהנושא הזה של הגנרטורים, והטיפול של הגנרטורים, וכל התקלות, שלא היה גנרטורים חדשים, זו הייתה חוויה, אבל חוויה, אני חושב, קשה לכל מי שהיה צריך לקום ולעזור לפנחס בנושא הזה. לא, אבל כל השבועיים הראשונים, כל הילדים בסוף היו בפוריה, היה חדר גדול, כל הילדים היו שם. אחרי זה, אחותי, יהודית, באה לבקר, היא אומרת, אני זוכרת ששנה שעברה היו כאן כבישים. הסיפור של הקנייה של רותי. לא, רגע, אני רוצה משהו אחר. אנחנו הולכים אחורה, לא מתקדמים. הזכירו כאן את ג'ברה. אנחנו לא הרחבנו את הדיבור, זה היה טיפוס. האיש הזה היה טיפוס. אם אני צריך לתמצת מי זה ג'ברה... הפסיכולוג שלו. רגע, ג'ברה היה הכל. אבל הוא לא ידע שום דבר מהחיים שלו, היה מנותק מהעולם. קיצור, כשהוא התחתן עם בילה, היא לא רוצה לבוא לגור פה, הם קנו בית בחדרה. הוא היה בא ביום ראשון ונוסע ביום שישי או ביום חמישי חזרה לחדרה. ביום רביעי היה נוסע לתל אביב. באחת הפעמים הם רק היו זוג צעיר וטרי והבית היה חדש. נסעתי איתו לתל אביב ובדרך חזרה אמר בוא ניכנס הביתה שלנו. נכנסתי אליו הביתה, היא בשלה לנו דג, שכחה להדליק את התנור. לא חשוב. בשלה לנו דג והיא אומרת לו ניסים, מחר תבוא הביתה מוקדם, אנחנו הולכים ליגאל בשן. הוא שואל אותה, מה הוא עובד? זה ניסים ג'ברה. פרק אחר. בחתונה, לא נתנו לו לישון עם האישה שלו. מי ישן עם בילה? מי ישן עם בילה בחתונה? יעל וסחלה. פרק אחר שלא דיברנו עליו, ואני חושב ששווה להקדיש לזה שלושה משפטים, זה גבעת יואב מלחמת יום כיפור. כי זה, לדעתי זה היה איזשהו אבן דרך ציון בזמן, פינו את המשפחות, והאמת היא שנורא שמחנו, כי לא האמנו שזה מלחמה. אנחנו נשחק כדורסל, שחקנו כדורסל עד 6 בערב, ב8 בערב ראינו סרט פה במועדון. יום שישי זה היה. לא, שבת. לא, בשבת שבת ראינו סרט. עד 7 בערב שישי בערב, שבת הייתה בחיבור אותנו. חברים יקרים, ראינו כאן סרט. את הבנות לקחו ב-12 בצהריים. רגע, אני חוזר רגע אחד לסיפור. ראינו סרט בשבת אחר הצהריים. שבת אחר הצהריים. ואז התקשרנו לגדוד, אני זוכר בביטחון, התקשרתי לגדוד שלי. אמרו, תבואו, נראה, אני יודע מה. ביום שישי ראינו כאן סרט, בשתיים פינו אותנו ביום שבת. נכון, את הנשים ואת הילדים. שבת אחר הצהריים שחקנו כדורסל, ואחר כך הסרטנו סרט. איתן הפעיל את הסרט, ובלילה נסעתי לגדוד עם עוד שושני נסע, רמי, אתה באת איתי גם כן, נכון? עם האוטו של הגזבר. נכון, נסענו לגדוד. יום ראשון, להמשך הסיפור, ביום ראשון אני מתארגן שם הציוד שלי בגדוד, אני מרים את הראש, אני רואה את סנדר, אני רואה איציק ויצמן, נדמה לי היה. חבר'ה מגבעת יואב, מה אתם עושים פה בגדוד? אתם לא מכוחותינו, לא מהצנחנים. פינו, הוציאו אותנו כאן, פינו את גבעת יואב, זה היה... אני רוצה להגיד משהו. רגע, פנחס, רמי ופנחס. סנדר הוא פשוט, הוא היה בגמר, הוא לא היה בצנחנים. עכשיו הוא לא יכול לסבול, לא להשתתף. כן, הוא אומר לי, קח אותי. אז הוא, לפני שהוא הגיע לחטיבה שם בסירקין, הוא לקח מהנשקייה
איזה מקלע, מה שהיה שם, בזה, אני לא יודע, הוא הלך עם הטרקטור פיאט שלו לעצור את הטנקים הסורים עם השריון הישראלי באל על. שריונרים רואים איזה טרקטור פיאט ומישהו יורה מהפיאט, בסדר. אבל לפני זה הוא היה בגזרה הדרומי. לא, אחרי זה הוא ירד לשם, ואז הוא אומר לי, רבי, תכניס אותי לזה. אני אומר, סנדר, הגורל שלך, שאתה לא צריך להיות בחר הזה, למה לך להתגרות? שכנע את דני קריצ'מן, לקח אותו איתו, והיה עם הצנחנים ונלחם שם, זה בן אדם אין מילים פשוט. אני יכול להגיד גם דברים אחרים על אנשים אחרים, אבל הוא פשוט היה... בבננות, רמי, בוקר טוב. רמי, פנחס. בבננות. בבננות מה? פנחס התנהג יפה מאוד עד עכשיו, אז ניתן לו. טוב, אתה מוותר לבנצי? אתה מוותר לבנצי ואחרי זה אתה. אני רוצה, ביום כיפורים, אני עבדתי בבקר. ביום כיפורים לא רציתי לצאת לשטחים, השטחים היו ליד קשור, ליד איפה שיונתן היום, קשת. יונתן. ואז שאלתי דרי, אתה רוצה לצאת? הוא אומר לי, כן, זו הזדמנות ללכת לצוד. והוא צירף אליו את פנחס ואת עודד גרינמן, ואת הסיפור הזה הם יספרו, אבל הקטע של עזיבת היישוב עד היום, שאני נזכר בזה, הוא עובר בי צמרמורת. זה הקטע קשה, שבאיזשהו מקום אמרו, חבר'ה, בשעה, זה היה באחת בלילה, היה את הפינוי, והורידו אותנו לתל קציר. אתם הייתם בזה. זה היה קטע שיש למי שהיה רודים, פתח את הדלתות, לא ידענו בדיוק מה יהיה, אוכל, מילינו מים, לא ידענו איך, אם נחזור, לא נחזור. זהו, זה היה קטע קשה. עכשיו, פנחס, תספר את הסיפור שלכם, או אריה. הסיפור שלי מתחיל בעצם בזה שפגשתי את ויטו ואת אלה ברחוב ז'בוטינסקי גאה בדיוק בצומת. עמדתי שם בטרמפיאדה והם גם עמדו. ואני מכיר אותם עוד מזה שהם היו גרים ביפעת. מה אתה עושה? וזה, אמרתי להם, אני רתח בשח המקורות, אני עושה חלקים לצינור הנפט וזה. כן, אתה רתח? יופי, אנחנו צריכים רתח, אנחנו בונים סככות להודים. טוב, סיכמנו שאני אגיע לראות מה זה, מי זה, ולא היה לי שום דבר בראש לעלות לגולן או משהו כזה, רציתי פשוט לראות. והגעתי באמת לגבעת יואב, עבדתי איזה יום אחד, ואז צריך להתקלח, נכנסתי למקלחת הקטנה הזאת, בחלון הקטן הזה, ואז אני רואה את כל הוואדי עם השקיעה, וזהו, חתמתי על המקום, זה היה ברור לגמרי. וזהו, התחלנו לבנות את הסככה השנייה, הסככה אחת כבר הייתה עם הודים, ואז פגשנו את רמי שהיה שכיר, עם הסיגריה כל הזמן בפה, עם האופנוע כל יום יורד לטבריה, ובנצי כמובן הצטרף לצוות, והקמנו את המסגריה, שהייתה אז באמת ענף מרכזי, וכמובן הבנות של בת 12 עבדו איתנו גם, בנינו ברמת מגשימים אחרי זה סככה, ואת הדיר בגשור. שנשרף. זהו, וההמשכיות של הענף הזה ממשיכה אצלי עד היום. אצלנו נוטעים, אבל זה נשאר, לא עוקרים. כמו המטעים האלה שעוקרים ומחדשים. העניין של הגנרטורים, האמת, זה היה מבצע שמתחנו כבלים מהבתים, איפה שהיו ילדים רק. איפה שהיו ילדים קיבלו כבל. ואני מתאר לעצמי שאם הגנרטורים האלה היו נשארים אצלי, הם היו עובדים עד היום. ה-650 עובד עד היום. את ה-650 בהגרלה של הטרקטורים, שאז נהל אותה סנדר, ארז הרוויח. רגע, גם הפיאט של סנדר עוד קיים, לא? הפיאט של סנדר זה לא מהמשמעות. לא דיברנו על המים החמים. הסיפור של הטרקטור הזה, שארז היה מרכז נשק, הוא כבר רצה לזרוק אותו מזמן. כל פעם היה נופל לו גלגל, אני נסעתי איתו פעם טרמפ מהמכלאה, לתקן משהו וזה, נפל גלגל באמצע הדרך. הקינגפין היה נשבר. כן, הקינגפין היה נשבר, והוא פשוט רצה להעיף אותו כבר, אני חושב שזה בשנה הראשונה שאני הייתי. ואז אמרתי לו, למה לזרוק אותו? בוא, תביא אותו למסגריה, והרכבנו לו כף,
ובאמת נהפך להיות הטרקטור של המסגריה, ועד היום זה הטרקטור של המסגריה. עובד, מניע ונגיע. פנחס. פנחס, אתה לא מצאת פעם טרקטור אופנוע עם סירה? לא, אבל היה לנו פורד קופה 56, שהחלפתי אותו עם סירה, שבנינו אז עוד ביפת. החלפתי אותו עם חבר'ה מהסדנה, וירדנו איתו לגיוסים במוג'יה, לכתוב פלפל. אני זוכרת אותך פשוט נוסע. זוכרת את הפורד קופה הענק הזה? כן, כן, כן. זהו, מישהו עוד רוצה להגיד משהו? אני רק רוצה עוד נושא חשוב בשלב הזה של הגנרטורים. תן לי לגמור. מנחם, תמשיך את זה רק, הפרויקט של הטילים, של חימום מים, תמשיך את זה, זה חלק ממש, זה חשוב מאוד. מנחם, ג'ו. פנחס עוד לא גמר, פנחס תגמור. בנושא הזה של המסגריה, זה באמת היה ענף חזק מאוד, אבל היינו יורדים גם לגיוסים לעזור בחקלאות, כמובן לכתוב פלפלים, ואז פתאום אומרים נוטעים אבוקדו ומביאים אותנו לשם איזה פתרונות, ורמי כבר עבר אז לאבוקדו, אני חושב, לעבוד עם בני. כן, עשיתי הסבה. כן, ואני ראיתי בני רץ שם במדרונות האלה, ואני לא מבין אותו, הוא עולה ויורד, ועולה ומחלק יתדות, ובורות, אני לא הבנתי מה הם רצים שם. זה היה אף בלילה, בבוקר שמים עוד פעם, בלילה עוד פעם זה היה... זה הייתה ריצה מטורפת, לא הבנתי איך הם רצים את המדרונות האלה, וכולנו הרי היינו בצנחנים. זהו, כמובן, אחרי זה בנינו, אני זוכר את אחד הסיכומים של השנה, שהמסגריה הרוויחה איזה 360,000 לירות. זה היה באמת הענף אולי הכי חזק אז בתקופה ההיא. הנושא של הטילים, כן, לפני שעברנו לכאן, בנינו כמה וכמה דודי חימום כאלה, לחימום מים. אני רק, הנקודה של הטיל הזה, שחלק מכיר אותו מהצבא, כשהיינו מדליקים אותו, הוא היה בוער בצורה כזו רצינית, שהייתי צריך לפתוח את הברז, הייתי מדליק אותו ומשאיר את הברז פתוח, כי עד שהייתי מגיע למקלחת כבר קיטור היה יוצא. זה היה מאוד מסובך. אריה, ספר על יום כיפור. יום כיפור. אבל שף פה. על המעביר מים. גם את הג'יפ, עכשיו אני מבין. אריה, פה שף פה. שב ליד פילמס. הוא יתקן אותו. תתחיל לזוז יותר מהר. זהו, ארי, קצת יותר מהר. אנחנו... כולו 40 שנה, מה אתה... טוב, אז יום הכיפורים התארגנו פנחס עודד ואני על הג'יפ של הבקר. אני עבדתי בתור מחליף בבקר, אז היו לי גם זכויות שמה. ובמקום בנצי ובמקום ג'ימי, שהם עבדו קבוע, אני יצאתי לראות מה שלום העדר, איפה שהיום יונתן, בנחל תנוריה שמה. יוחדיה. תנוריה. וטוב, עשינו סיבוב בעדר, ראינו שהכל בסדר.